ימי, מה נשמע? היי. דיברנו על זה נושא סיגרת. דברי איתי קצת על העניין הזה. טוב, לפני 3 שנים, ככה, כל פעם שראית אותי מעשנת, נורא עצבן אותך, אני זוכרת. כל פעם היית מעיר לי מחדש, מה תפסיקי, מה תפסיקי. זה לא משהו שלא הציק לי כל השנים. ופעם אחת אני הבטחתי שיום אחד יבוא ואתה עוד תראה שאני מפסיקה לעשן. אני זוכרת שנפגשנו 3 שנים אחרי, נפגשנו בסיג, ואני זוכרת שבאתי ואמרתי לך, רול, אני עשיתי את הדבר הגדול. ואמרת לי, מה? אמרתי לך, הפסקתי לעשן. כאילו, אני עישנתי הרבה מאוד שנים. כל הזמן חשבתי על להפסיק לעשן, אבל ידעתי שאני צריכה שזה יגיע לי באמת. כאילו, כולם רוצים להפסיק לעשן, כי אף אחד לא משתף מהסיגריה. ויום אחד החלטתי שזהו, שזה מאחוריי. כאילו, אני הולכת עם זה עד הסוף, ואני לא אהיה חלק מהסיגריות. כל הנושא של העישון זה היה מגפה, ואנחנו כבר, היו מחששות כבר, שהמדריכים לא רצו כבר להיכנס לנו, שזה היה בהיקף כל כך גדול, שבני נוער עישנו בלי הבחנה. כמה באחוזים? אני יודעת שאצלי בקבוצה מתוך 24 חניכים, משהו כמו 18 עישנו, שזה הפך להיות חלק מהחיים בצורה הכי דומיננטית. מה זה עובד מאשדוד, היום את בתפקיד של סגנית מנהל הפנימייה, אז מה הייתה מרכזת? מה קורה פה? זהו, הגעתי לפה כבר עם איזושהי חוויה שהסדנה כבר הצליחה ועשה את שלה, ואני כולי גאה, כי הפסקתי לעשן. ואם הייתה לי איזושהי תובנה מאז שהפסקתי לעשן, זה שאם לא ידעתי שזה כל כך קל, הייתי מפסיקה מזמן. איך זה השפיע כאן על הסגל, על הצוות? לצוות זה היה הלם, כי כמו שאמרתי, אנשים לא מאמינים שאפשר להפסיק לעשן. וזה פשוט, איש צוות אחד הפסיק לעשן, אחד אחריו, ההוא אחריו, כמו שזה, הרי זו תופעה מדבקת. כמו שאתה לומד לעשן, אתה לומד גם להפסיק לעשן. וגם החניכים היו חוזרים מהסדנה, באמת, מה זה מושפעים? כאילו, היו באים ומדברים על אנשי צוות שיפסיקו לעשן. עם כל האנשים שהיו יקרים להם מסביב וישנו, הם היו כל הזמן מדברים על זה, על להפסיק לעשן. וזה שהחניך שלך מפסיק לעשן, זה נותן לך כוחות, כי אתה אומר, אם הוא מפסיק לעשן, למה אני לא יכול להפסיק לעשן? והסדנה הזאת היא מחלצת, היא מעוררת, נותנת כפות, היא באמת. אני חושבת שזה דבר טוב. אחלה, תודה רבה, ושננשום אוויר נקי. אני יושבת כבר נקי. תודה. בוקר טוב. אנחנו משוחחים כי הבנתי שאתם הייתם מעשנים, ובעקבות תוכנית שנעשתה פה בפנימייה, הפסקתם לעשן. השם שלי זה רטמיר סמאילו, בן 17. הסיפור שלי התחיל שגיל 14 ככה, שהתחלתי לעשן עם חבר. תמיד ראיתי אותו מעשן והייתי יושב איתו, אז הוא מנסה פעם להבין לי. בסוף זה איכשהו הייתי מעשן. באיזה גיל? 14. אוקיי. ו... כמה שנים? 3 שנים בערך. שמי דניאל, אני גר בערד, והייתי מעשן מגיל 14, וגם התחלתי מלחץ חברתי, ואז הגעתי למסקנה שאני רוצה להפסיק לעשן. הגעתי לאורט ימי, ניסיתי כמה וכמה פעמים, לא הצלחתי. מה זאת אומרת ניסית? ניסית בעצמך? כן. למה בעצם? כי הרגשתי שזה ממש לא טוב בשבילי כבר. זה נופל כסף בכיס, וזה ממש הזיק לי לבריאות. ניסיתי להיכנס לכושר ולא הצלחתי, ואז אמרתי שאני עושה בשינוי, והתחלתי. אז לא הצלחתי. מה גרם לך להגיע למקום להפסיק? דבר ראשון זה פגע בבריאות. דבר שני זה החלטה שלך? כן. אוקיי. ודבר שני זה גם בכסף, לפעמים אין כסף וכאלה. אז גם אני ניסיתי להפסיק כמה פעמים. הצלחת? לא. למה? זה קשה. מה קשה? כשאתה מפסיק לבד זה מאוד קשה. יותר קל להפסיק, אבל יותר קשה לא לחזור לזה. זאת אומרת, ניסיתם כמה פעמים להפסיק? כן, כמה וכמה פעמים. כמה עישנתם? כמה סיגרות ביום עישנתם? בערך קופסה ביום. אני בין 7 ל-12 סיגרות. ואז נכנס כל הקטע של הגמילה מעישון פה. מה זאת אומרת? תסביר לנו. הגיע בחור בשם אלירן. אוקיי. והוא בהתחילה הסביר לנו על הסיגריות, על
מה שזה עושה, איך מכינים סיגריות. ואז הוא כל פעם שאל אותנו כמה אנחנו רוצים להפסיק לעשן, כמה אנחנו מאמינים בעצמנו, הוא עושה לנו מין משימות כאלה בשביל להפסיק. היינו מודדים את זה גם. הפסקנו. ואתה דניאל? הוא היה שואל אותי תמיד בסוף כל סדנה, מכמה עד כמה אני בטוח בעצמי שאני אפסיק. תמיד הייתי עונה 10, 10, 10, ואז בסוף הסדנה הוא עשה לנו כמו שיחה בארבע עיניים, ואז הוא קבע איתנו תאריכים, מתי אנחנו מפסיקים. אז מרוב שכל כך הייתי רוצה כבר להפסיק, אז אמרתי לו באותו יום, עכשיו, ומאז אותו יום הפסקתי פשוט, ככה בבום. וזהו. מבחינת העתיד, בתחום הזה של סיגריות, איפה אתם רואים את עצמכם? רחוק מזה. אני לא נוגע בזה יותר. אין מצב שתחזור לזה? לא. מה? למה זה? כי כבר ניסיתי את זה פעם אחת, ואני יודע מה קורה. ואני לא רוצה לחזור לזה עוד פעם. ואתה דניאל? גם. לא, אני ממש מאמין שאני לא אחזור לזה, וזהו. אני מקווה שאני אמשיך בכושר שלי, וזהו. וכאילו זה מהלך כמה זמן אתם אחרי הפסקת עישון? אני כבר 10 חודשים למעשן. סיגר אחד לא נגעת? לא. ואתה גם דניאל? אני, 10 חודשים. כמה בממוצע לדעתכם בני נוער בגיל שלכם, נגיד מגיל 15, בממוצע כמה נראה לכם של בני נוער באחוזים מעשנים? אני חושב ש80% בערך מעשנים. 80% מבני הנוער מעשנים? ככה זה אתם מכירים בחברות שלכם? כן. אוקיי, ומה לדעתכם אפשר לעשות וצריך לעשות? אחרי שעברתם את התהליך? להכניס להם את כל הקטע של הסדנאות, לעזור להם. וזהו. אוקיי, מילה אחרונה לומר לנו לסיום? אל תעשנו. כן, אל תעשנו. אחלה, תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה רבה. תודה. כל טוב.